טוב, אז היא חשבה שאני לא יוצא אותו. אתם מבינים את זה? הבית חוזר בגדול, חבר'ה. יש ילדה אחת, אותה כולכם מכירים. בשיר הקודם שמעתם איך לקק את הביצים, כן. אבל עוד לא שמעתם, כבר מגיע הזמן לספר את הסיפור. את הסיפור! מה לסטורי, איך שמחרבנת עם השיר שלי. שאלו אותו בסטורי, הרי אתם הרשומים שלי. הצלוחה הזאתי, אני מסיים מקילומטר. זה בסדר לי, אושמנה, זה בסדר. חמודה שלי! איך את כל כך מגילה, מעשנת קנאביס בתוך חיזה של סיגר. מה זה אלכוהול? שינה, נתחיל לישון ותקומי במהרה. הקול שלך מזכיר לי את הערפל. הקול שלך רועד כמו מנדיות של ישראל. של ישראל מפחיד, מאוד חזק. נפסיקי למצוץ כמו שבע שניות בבת אחת. בבת אחת? מסכנה, את יוצאת עם בן 14, שוקלת 111. איכס, איזה ירח חיים שמנות. טוב, בהצלחה עם החובות. יבא זונה, למה כל כך שמנה? שינה, אחי לסוגריה בגודל מטריה. יש לי יד על התקרה ושומרת גם אותה. גם עוד דוליק אמר ומסתבר שהוא צדק. דוליק אמר שאת נראית פה סדלנית לא דוגמנית. את מסעית, אתה נגיד פרצוף נהג מוני. נראית כמו חיבושית, את מסיימת חמגשית. בגודל מטר ו90 אז במשפט מסתבר רק נוגעת בקטינים, את משתגעת. את פשוט נראית כמו זין עם ביצים. הם מגילים, הם שומנים, הם שעירים. סקוטר יותר גדול מפאקינג מסעית. יש לה סקוטר יותר ענקי משל מסעית. חמודה שלי! איך את כל כך מגילה? מעשנת קנאביס בתוך חיזה של סיגרים. מה זה אלכוהול? לא זה כדורי שינה. נתחיל לישון ותקום.